can we just pay attention to our breathing? וגם אתם שיושבים על הכיסאות, רק תהיו מודעים לנשימה שלכם, לצורת הישיבה שלכם, כמו רגליים סגולות, אם אפשר להשתחרר, לשבת ככה רגוע. לראות איך המשקל יופי, how the weight is falling to gravity. אחד הדברים הנפלאים זה שיש לנו גרביטציה. אני כשאני יוצאת, אני מסתכלת מה קיים. מה קיים? אתם יכולים לקחת את זה למושגים ביצירה של אלוהים או בקוסמוס או איך שאתם רוצים להגדיר את זה, אבל מה בעצם קיים? And please find sometimes a nice place and start going a bit of the floor and really receive gravity. אני מבקשת אתם עכשיו לעשות קטע שקצת מתייחס לכוח המשיכה. ושימו לב כשאתם יושבים, גם מה קורה לגוף שלכם לכוח המשיכה. תנסו ממש להרגיש את הכוח המשיכה נופל על הגוף שלכם, כאילו שהשרירים מנסים למטה. אין לכם שרירים בכלל, גם בישיבה שלכם. אין לכם בכלל שריר, ויש לנו רק עצם, קל פעמים בגאות. ואנחנו מנסים לנוע בצורה אין לה שום מאמץ, דבר מסובך לעשות בלי מאמץ. איך אנחנו מתנהלים בעולם בלי מאמץ? איך יוצרים בלי מאמץ? חום עקוב. Effortless. So I'm trying really to be effortless. ואתם יכולים לראות איזה שקט זה מייצר. כשאנחנו רוצים ליצור מציאות, מה שאני שיתופיה בגוף זה הכלי שלי, אני מסתכלת מה קיים. פה ביקשתי להרגעים את חיה שמתנתן להתחבר לעצם שלהם ולחוסר מאמץ. משהו נורא צור בחוסר מאמץ, משהו מדהים ופייפה. הוא נוגע בעיניי כתב במוות, מצד אחד מצד שני. בשקט תמומי שלו, פשוט להיות, כמו הוויה. מחבר אותי לרובגע. אוקיי, ואני מבקש מרגדלים לקום לאט לאט, סטייטאפ, very soft technique, start attention part, ומריה וקומר בואו תתחילו עם הסמוד ואיפה מבואו לי this morning. זו יצירה חדשה שאני הבאת אליה ברגעים אלו. ופה יש להם הנחיה לרגדנים גם לייצר מציאות מכלום, לדבר הזה שקוראים לו גוף וחלל. יש עוד משהו שמתייחס? יש גם זמן. זה כל האומנות שלנו. זה חלל וזמן. Thank you.
ויש דיאלוג.